שלום וברכה, מסכת נזיר דף למדו, ואנחנו מתחילים בדף למד עמוד ב', שורה שלישית מלמטה. אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, כל איסורים שבתורה אין היתר מצטרף לאיסור. זאת אומרת, כדי שאדם יתחייב בעונש על איסור שהוא אכל, הוא צריך לאכול שיעור מסוים נטו מהאיסור, ולא יכול להיות שלנטו הזה יצטרף גם דבר שהוא היתר. והיוצא דופן בדבר, חוץ מאיסורי נזיר, שהרי אמרה תורה, נקרא בפנים, מיין ושחר יזיר, חומץ יין וחומץ שחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יאכל. הוא מסביר הראש שבכל האיסורים שבתורה, אם הוא אכל למשל חצי זית חלב וחצי זית שומן, ודאי שהוא יהיה פטור. כי בכל האיסורים שבתורה, אין היתר מצטרף לאיסור, למעט איסורי נזיר, שאם הוא אכל חצי זית ענבים וחצי זית לחם בבת אחת, הוא יהיה חייב. שהרי אמרה תורה, משרת ענבים לא יאכל, זאת אומרת שהוא חייב על שריית פיתו ביין, שהרי אם ביין יש כמות של כזית לחוד, אז למה צריך פסוק? אלא בהכרח שבאה התורה ללמד, שאין כמות מספקת ביין להתחייב עליה, והנזיר מתחייב על כמות הפת, ובנוסף לכך על כמות היין שספוג בפת. הפכנו דף, זהירי חלק על רבי יוחנן ואמר שיש איסור נוסף שקיים בו הדין שהיתר מצטרף לאיסור. אף שאור בבל תקטירו, שאסור להקטיר חמץ ושאור על גבי המזבח. ואמר זהירי שאם אין בשאור שאדם מקטיר על גבי המזבח כמות של כזית, והאיסה משלימה את הכמות לכזית, אז האדם יהיה חייב, ועובר משום שנאמר בפסוק, כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה לאדוני. ושואלת הגמרא, כמן, כשיטת מי אמר זעירי את דבריו, עונה הגמרא כרבי אלעזר, דדריש קול. הוא מסביר התוספות, שהמקור לדברי רבי אלעזר נמצא בפסחים, ששם דרש רבי אלעזר את הפסוק, כל מחמצת לא תאכלו, שזה בא לרבות כותח הבבלי ושחר עמדי. זאת אומרת שלפי רבי אלעזר, המילה קול בפסוק, באה לרבות שגם תערובת חמץ אסורה, למרות שבחמץ עצמו שבתערובת אין שיעור כדי לחייב עליו, אלא לפי רבי אלעזר מחייבים עליו בתוספת התערובת. וכך גם סובר זעירי שדורש לגבי שאור, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו, שהעיסה מצטרפת לשאור כדי לחייב את המקטיר. מה כשהגמרה אי הכי, אז אם כך, לעניין חמץ נמי. מדוע לא אמר זעירי שגם לעניין חמץ בפסח יהיה האדם חייב על עירוב החמץ האסור עם דבר המותר, כפי שדרש רבי אלעזר את המילה כל מחמצת לא תאכלו. מתרצת הגמרא, אין הכי נמי. אכן כך גם סובר זעירי שלעניין חמץ בפסח יותר מצטרף לאיסור כרבי אלעזר. אלא הסיבה שזעירי אמר את דבריו רק לגבי שאור, כדי להפוקי מהבעיה, להוציא ממה שהבעיה אמר, דאמר יש הכתרה אפילו בפחות מכזית. שהבית טען שאדם שמקטיר שיעור קטן מכזית של שאור על המזבח יהיה חייב מלכות. כמה שמלן, בא זעירי להשמיע לנו על ידי כך שהוא אמר שמתחייבים על הכתרה של תערובת שאור, שאין הכתרה בפחות משיעור של מכזית. הוא מספר את הגמרא, ייטיב ישב רב דימי וכאמר לה להשמעת. אמר בבית המדרש את ההלכה בשם רבי יוחנן, שלמעט בנזיר אין היתר מצטרף לאיסור. ייטיב והקשה עליו הבית. ממשנה במסכת תבול יום, המקפה של תרומה והשום והשמן של חולין. מקפה זה סוג מסוים של תבשיל שהוא סמיך כמו דייסה והוא עשוי מדגן, ואותו היו מטבלים עם שום ועם שמן. במקרה שהמקפה עשויה מדגן של תרומה והטיבול של השום והשמן עשויים מחולין, ונגע תבול יום במקצתן, הוא פסל את כולן. תבול יום זה אדם תמה שכבר טבל את טהרתו, אבל עדיין לא הגיע הערב שמש, זאת אומרת, עוד לא הגיע זמן צאת הכוכבים. יש עליו עדיין טומאה קלה, הוא במדרגה שנקראת שני לטומאה, כך שהוא טהור לחולין ולמעשר, אבל הוא טמא לתרומה וקודשים. אם נגע אדם כזה בחלק מהמקפה, הדין שהוא פסל את כולן, דהיינו, את שלושת המינים שנמצאים במקפה, גם את המקפה עצמה, גם את השום וגם את השמן. ועכשיו היא תרומה טמאה, ולכהנים אסור לאכול אותה. וממשיכה המשנה, אם המקפה היא של חולין והשום והשמן הם של תרומה, ונגע תבול יום במקצתן, במקרה כזה הוא לא פסל אלא את מקום מגעו בלבד, אבל לא את כל המקפה. הוא מסביר רש"י במסכת פסחים את ההבדל בין שני המקרים במשנה. כאשר המקפה עצמה היא של תרומה והשום והשמן הם של חולין,
אז טבול יום פוסל את כל הגדרה, שהמקפה עיקר, והטיבול של השום והשמן בטל ברוב. ואומרת הגמרא, ואבינן בה, והקשנו על המקרה השני במשנה, מקום מגעו עמי פסול. כאשר המקפה היא של חולין, והשום והשמן הם של תרומה, מדוע מקום מגעו של טבול היום פסול? והרי מיעוט התבלינים של התרומה צריך להיות בטל ברוב המקפה של החולין. ואמר על כך רבא בר בר חנה בשם אמר רבי יוחנן, מה הטעם הדבר? הועיל וזר לוקה עליה בכזית. שאם אדם זר שאינו כהן יאכל תערובת של תרומה וחולין, אז הוא לוקה כאשר הוא יאכל מהתערובת שיעור של כזית. ולכן כאשר התבלינים הם של תרומה הם לא בטלים במקפה שהיא של חולין, אבל מפני שבסופו של דבר מדובר על תערובת של תרומה, לא החמירו בה שכל המקפה עצמה תהיה טמאה, אלא רק מקום מגעו של אותו טבול יום. עד לכאן הדיון במשנה שהביא אביי ממסכת טבול יום. ומקשה אביי, מהי טעמי? מה טעמו של רבי יוחנן שאמר שזר שיוכל ממקפה של חולין שיש בה תערובת תבלינים של תרומה שהוא לוקה? הפכנו דף, לאו משום דהיתר מצטרף לאיסור? שהרי בשיעור הכזית שהוא יאכל מהתערובת, אין כמות של כזית תרומה, מה שאומר שלפי רבי יוחנן, אפילו בשאר איסורי, קיים הכלל שהיתר מצטרף לאיסור. ואיך אתה רב דימי אמרת בשם רבי יוחנן, שהכלל של היתר מצטרף לאיסור קיים רק בנזיר? אמר לי, עונה רב דימי לאביי, שרבי יוחנן לא סובר שהיתר מצטרף לאיסור באיסורים נוספים מלבד נזיר. ומהי הכוונה בדברי רבי יוחנן? שזר שאכל מהמקפה כזית לוקה עליו, הכוונה דאיקה כזית בכדי אכילת פרס, שאם הוא אכל במשך זמן שלוקח לאכול חצי כיכר לחם, זה מה שנקרא פרס, מלשון חלק או חצי מהכיכר, באכילה כזו הוא יאכל בפועל כמות של כזית מהאיסור עצמו, ולכן אמר רבי יוחנן שהוא לוקה. מקשה הבאי על רב דימי, ואכילת פרס דאורייתא היא? האם אדם שאכל כזית מדבר אסור במשך זמן של אכילת כדי פרס, עובר על איסור דיורייתא שהוא יהיה חייב עליו מלכות? אמר לי, עונה רב דימי לאביי, אין, אכן זה גדר דיורייתא. מקשה עליו אביי, אי הכי, אז אם כך, אמי פליגר הבננה לידי רבי אלעזר בכותח הבבלי. מדוע במסכת פסחים חולקים חכמים על רבי אלעזר ואומרים שאדם שאכל כותח, שזה רוטב שהיו מכינים אותו לטיבול, והוא היה עשוי מפירורי לחם עם דברים נוספים, ואמרו חכמים שלא לוקים על אכילתו בפסח. והרי ודאי שאדם שיוכל כותח הבבלי בזמן של אכילת פרס, שיש בזה שיעור כזית של חמץ. אמר לי, ענה רב דימי לאביי, הנח לכותח הבבלי, אל תביא הוכחה מהמקרה הזה. דלקה כזית בכדי אכילת פרס, שאין בו מציאות שאדם שיוכל אותו בזמן של אכילת פרס, שהוא יוכל כזית חמץ. הוא מבאר רב דימי, שהרי יש שתי אפשרויות לאכול את הכותח. אי דקשר יפלי מישרף, אם האדם גומע ואוכל את הכותח עד שהוא גומע ממנו בכדי זמן של אכילת פרס, כזית חמץ נטו, הרי בטלה דעתו אצל כל אדם, שאין דרך אכילה בכך, שאין אדם רגיל לאכול את הכותח בפני עצמו, מפני שהוא חריף ביותר, וגם אם הוא יגמע את הכותח בדרך זו, לא חייבתו התורה מלכות על כך, מפני שזה לא מוגדר דרך אכילה. שהרי יש כלל שאומר, בטלה דעתו אצל כל אדם. אפשרות שנייה לאכול את הכותח, היא משתרקה שטר, אם הוא תובל את פיתו בכותח לשם לפתן, דהיינו כדי ללפת את הפת, ועל ידי כך הוא אוכל מהכותח, הרי באופן כזה לא משכחת כזית בכדי אכילת פרס. הוא לא יאכל כזית חמץ נטו, שהרי הכותח הוא תערובת, ולכן חלקו חכמים שם על רבי אלעזר, שהרי אין שם בפועל כזית חמץ. ATV, ממשיך הבאי ומקשה על רב דימי מהברייתא הבאה. שתי מדוחות שנידוחים קודשים לתוכן תבלין, כאשר אחת תבלין של תרומה ואחת תבלין של חולין, ולפניו שתי קדרות, אחת של תרומה ואחת של חולין, ונפלו אלו לתוך אלו. הדין אומרת הברייתא ששתיהן מותרות, מפני שאני אומר שהחולין לתוך חולין נפלו, ותרומה לתוך תרומה נפלה. כלומר, למרות שהדבר לא ידוע לנו בוודאות, אני מעמיד שתבלין התרומה נפל לתוך הגדרה של תרומה, ותבלין החולין נפל לתוך גדרה של חולין. עד לכאן נשון הברייתא ומדייק אביי, ואיסא על כדעתך, ואם היה עולה על דעתך לומר, שמי שאוכל כזית איסור בכדי זמן של אכילת פרס זה דאורייתא, אז אמי אמרינן, מדוע אנחנו אומרים בברייתא, שאני אומר שכנראה החולין נפלו לתוך החולין והתרומה נפלה לתוך התרומה, ולכן שתי הגדרות מותרות, גדרת התרומה לכהנים וגדרת החולין לישראל.
שהרי קיים חשש לתערובת, שאולי תבלין התרומה נפל לתוך גדרת החולין, ואם שיעור התערובת הוא כזה, שאדם יאכל כזית תרומה במשך זמן של כדי אכילת פרס, הרי זה איסור דאורייתא. אלא בהכרח רוצה הבעל לומר, שהסיבה שהברייתא הקלה מפני שאכילת כזית איסור במשך זמן של כדי אכילת פרס, הוא לא איסור דאורייתא, אלא דרבנן. עונה לו רב דימי כמו יהודי טוב בשאלה, אלא לדבריך, מהי היה טעמו של רבי יוחנן, שאמר שזר שאכל מהמקפה של החולין שיתערבו בו תבליני תרומה שהוא לוקה, מפני שאתה סובר שרבי יוחנן אומר שהיתר מצטרף לאיסור לא רק בנזיר אלא גם באיסורים נוספים? והרי גם לדבריך יהיה קשה מהברייתא הזאת, מה ימרינן שאני אומר, שהרי לשיטתך היתר החולין מצטרף לאיסור התרומה, וזר שיוכל כזית יהיה חייב מלכות? אלא בהכרח צריך להסביר את הברייתא שמעמידים שהחולין נפלו לתוך החולין והתרומה לתוך התרומה, מפני שהנח לתרומה תבלין דרבנן היא. כי מדאורייתא מחויבים להפריש תרומה רק על חמשת מיני דגן ומיין ומשמן זית. כך שהחשש בברייתא זה תערוב את תרומה דרבנן, ולכן הקלו חכמים שמעמידים שהחולין נפלו לתוך החולין והתרומה לתוך התרומה. ומכיוון שהברייתא מדברת בדין דרבנן, אז אין מכאן הוכחה האם אכילת איסור בכדי אכילת פרס זה איסור דאורייתא או לא. איתי וממשיך הבאי ומקשה על רב דימי, מהתוספתא במסכת תרומות, שתי קופות, אחת של תרומה ואחת של חולין, ולפניהן שתי סעין, אחת של חולין ואחת של תרומה. שתי קופות, דהיינו שני סלים גדולים של נצרים, שאחת מלאה בדגן של תרומה ואחת מלאה בדגן של חולין. ולפניהם יש שני כלים שכל כלי מכיל סעה, שזו מידה קטנה יותר, בין 8-12 ליטר נפח, ולא ידוע לנו איזה דגן נפל לתוך איזו קופה. הדין במקרה כזה ששניהם מותרים, מפני שאני אומר שהחולין לתוך חולין נפלו, והתרומה לתוך תרומה נפלה, עד לכאן לשון התוספתא ומקשה הבאיה, ואיסא על כדעתך, ואם עולה על דעתך לומר, שמי שאוכל כזית איסור בכדי זמן של אכילת פרס, שזה איסור דאורייתא, אז אם כך, אמה ימרינן שאני אומר, הרי יש כאן חשש לאיסור דאורייתא, ואיך ניתן להקל ולומר, שהחולין נפלו לתוך החולין והתרומה לתוך התרומה. שהרי אם הדגן של התרומה נפל לתוך הדגן של החולין בכמות כזאת שיש חשש שאדם שאוכל מהתערובת משך זמן של אכילת פרס הוא יאכל כזית תרומה נטו, אז לפי דבריך הרב דימי יש בדבר איסור דאורייתא. ובספק איסור דאורייתא לא ניתן להקל ולומר שהחולין נפלו לתוך החולין והתרומה לתוך התרומה. הפכנו דף וממשיך הבאי ומסביר את שאלתו, בישלמה לדידי נוח לפי השיטה שלי. דאמינא שאני אומר בשיטת רבי יוחנן, שהסיבה שזר שאכל כזית מתערובת המקפה חייב מלכות, זה משום דהיתר מצטרף לאיסור, וזה כלל שתופס בכל איסורים שבתורה. אבל כאן בתוספתא ניתן להעמיד כגון דנפישי חולין, שכמות הדגן של החולין גדול בהרבה מכמות הדגן של התרומה, ומפני שמדובר בתערובת מאותו המין, דגן התרומה שהוא האיסור מתבטל בדגן החולין שהוא היתר. מה שאין כן במקפה, שהשמן והתבלין הם לא מאותו מין של המקפה, ולכן הם לא מתבטלים בה, ושם אנחנו אומרים שהיתר מצטרף לאיסור. אלא לדידך, אבל לשיטתך רב דימי, דאמרת, שלפי רבי יוחנן, זר שאכל מתערובת המקפה, חייב מלכות משום דאיקה, משום שיש בזה, כמות של כזית איסור בכדי זמן של אכילת פרס, כיצד תסביר את התוספתא, שהרי גם כי נפישי חולין, מה יהווה? גם אם כמות הדגן חולין מרובה על כמות הדגן תרומה, הרי מדובר על תערובת של אותו המין, ולשיטתך קיים חשש דאורייתא, שאדם יאכל כזית איסור בשיעור זמן של כדי אכילת פרס. אמר לי, ענה רב דימי לאביי, הסיבה שהקלנו בתוספתא ולא חששנו, לאכילת איסור כזית בכדי זמן של אכילת פרס, שהנח לתרומה בזמן הזה, דרבנן. שהתוספתא היא כמו הדעה שצוברת שקדושת הארץ בטלה בזמן הגלות, ולכן מדובר על תרומה דרבנן ולא על דאורייתא. וזו הסיבה שהקלה התוספתא ואמרה, שאני אומר שהתרומה לתוך התרומה נפלה והחולין נפלו לתוך החולין, וממילא לא קשה על הסברו של רב דימי, שמי שאוכל כזית איסור בכדי אכילת פרס, שיש בדבר איסור דאורייתא. עד לכאן דף למד וו.